שלום, היום אנחנו נעבוד בצבעי מים ואנחנו נצייר עץ סתיו בסגנון ריאליסטי, אמיתי, איך שהוא נראה, בצבעים של הסתיו. עכשיו אנחנו צריכים צבעי מים ומים. עכשיו עוד פעם, אתם זוכרים שאמרתי פעם אחת שצריך להיות משהו מאוד יציב, לא כמו כוס חד פעמי שיכול לשפך, כי ברגע שאנחנו שוכחים מים בתוך הכוס זה יכול לפעול. אז אנחנו מתחילים. בהתחלה אנחנו נשתמש קצת בעיפרון, ממש טיפה טיפונת. אנחנו נעשה קו וערך באמצע, קצת יותר למטה, ואני מציירת חלש, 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 חלש. אחר כך אנחנו כמעט לא צריכים את זה. אני מציירת גזע, שזה ממש ממש לא אמור להיות משהו ישר, גזע. פה אני מציירת קצת צורות הענן כאלה. 1, 2, 3 אולי, ועוד ענן. ואולי פה ענן, יצא לי 5 צורות של עננים כאלה, וערך אפשר לעשות עיגול, ולמי שקשה לצייר עיגול אפשר להשתמש באיזשהו כלי במטבח, נגיד כוס להפוך ואז לעשות מסביב עיגול. זהו, זה כל הציור. ועוברים לצבעי מים. עכשיו תראו, אני משתמשת במכחול הכי לא מסובך, הכי פשוט, הכי פשוט. מרטיבה את המכחול, נוגעת בצבע, במקרה הזה זה כחול כי אני מתחילה משמיים, ואז מתחילה. אני מוסיפה מים, ומה שחשוב, שאני משיכות מכחול שלי, שאני עובדת עם המכחול משמאל וימין, רק אני שומרת על השמש. שמש אני לא עיצבה, אני אשאיר את זה לבן, ואז אני ממשיכה. פה אני משתמשת יותר מים. עכשיו, צבע אפשר קצת לערבב עם איזשהו כחול אחר. ואז עוד פעם, אני משתמשת הרבה הרבה מים. מה שחשוב, שלמעלה יהיה יותר חזק, צבע יותר בולט, ואז למטה כמה שיותר מים. כמה שיותר מים, וכל הזמן מכחול משמאל לימין. משמאל לימין. אני אקח צבע אחר, ואז משמאל לימין, ככה. עכשיו, כשהגעתי עד הקו, שאמרתי לכם בערך באמצע דף, זה בעצם קו האופק, אני אקח צבע חרדל כזה, חלש, ממש חלש, זה יותר מדי חזק, אז אני אקח מים, ואז אני עם המים צובעת את האדמה, זה אדמה. עכשיו, פה בדיוק הפוך, מרחוק זה אמור להיות חלש, ומקרוב זה אמור להיות יותר חזק, אז פה קרוב יותר, אני אשתמש בצבע יותר חזק, וגם אני מוסיפה קצת ירוק, למרות שזה סתיו, אבל עדיין יש את הדשא בצבע ירוק. ואני גם מערבבת צבעים חומים וצבעים ירוקים. ופה אני יכולה לעשות קצת צבע יותר חזק. אם אני רוצה חזק, אני פחות נוגעת במים, יותר בצבע. מים, סופגת, צבע, ואז ממשיכה. ככה. אפשר לעשות שכבה עוד צבע יותר חזק. ככה, זהו. עכשיו עוד פעם, חזק, חלש, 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 חזק, זהו. זה סיימתי. זה כבר יצא לי כזה סוג של נוף. עכשיו אני עוברת לעץ. עכשיו, אני מנקה מכחול טוב, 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 כי אני צריכה צבע צהוב. צבע צהוב, וגם המכחול אני סופגת טוב, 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 טוב. ואז אפילו אפשר להשתמש במפית כדי שלספוג מכחול. וטיפה מים. עכשיו אני לוקחת צהוב. עכשיו תראו. איך אני עכשיו עובדת עם המכחול? אני ממש ממש משנה את הנגיעות שלי בדף. אני בקושי רואה את העננים שציירתי בעיפרון, ואז אני מלמעלה של כל הענן, אני עושה כאלה נגיעות, שכאילו אני יודעת, עושה נקודות, ואז המכחול שלי מתייבש, אני בודקת גם עד כמה זה מתייבש, ואז אני ממשיכה. כל ענן אני נוגעת מלמעלה, בצבע צהוב ובצבע, הוספתי קצת צבע כתום, ככה. אני לא צובעת ככה שלא רואים את השמיים, רואים בעצם שמיים, ואז אני ממשיכה. ואני לא מתייחסת בכלל לציור שעשיתי בעיפרון, אני לא מתייחסת לזה שעשיתי גזע, לא מתייחסת, אז אני ממשיכה. אם אני רואה שזה קצת רטוב מדי, אז אני עוד פעם עושה כאלה דפיקות במכחול. עכשיו אני עוברת לצבע אדום יותר, ואז אני יכולה קצת לגעת במים,
ככה צבע אדום, בודקת, שזה יהיה מספיק יבש, ואז מלמטה אני עושה בצבע אדום. אותם עננים אני כאילו מלמטה מוסיפה צבע אדום, ככה. עכשיו, אפשר לעשות קצת יותר חזק, אני אקח צבע בורדו כזה, צבע קצת יותר כהה, ואז אני יכולה להוסיף עוד, וגם אני עושה את הצבע הזה מלמעלה של העננים שציירתי, סימנתי בעיפרון, ככה. הנה, עוד פה קצת, קצת ככה, ופה גם. אולי אני אעשה פה כמה נקודות כאלה, שאחר כך יהיה לי פה משהו כזה שעוד לא צמח. הנה, עץ אולי שרק מתחיל לצמוח ולגדול, הנה. עכשיו אני עוברת למכחול אחר, מכחול יותר דק, מכחול כזה. ואז אני מרטיבה, סופגת, ועכשיו אני צריכה צבע חזק. אני אשתמש בצבע חום, אמרתי לכם, אם אני רק נוגעת, זה צבע לא ממש חזק. אז אני מסובבת כמה פעמים, ככה, שומרת השערות ביחד, שיהיה לי שפיץ בסוף, ואז אני מתחילה לעבוד על הגזע. ברגע שאני מרגישה שמכחול יבש מדי, אז אני קצת נוגעת במים, ואז ממשיכה באותו צבע. אני לא צריכה לנקות מדי, יותר מדי מכחול, כי אני עובדת באותו צבע, אז אני לא צריכה לנקות. אבל כשאני צובעת את הגזע, אני שומרת את העננים האלה, שכאילו זה לא עננים, זה בעצם עלים, צמרת, אז אני שומרת עליהם. עכשיו, חום לא מספיק לי, אני אקח גם קצת שחור, קצת שחור, אני בודקת, כן, יפה, שחור, קצת מוסיפה שחור, ככה. ועכשיו עבודה הכי כיפית, שאני צריכה להוסיף עננים, אני צריכה להוסיף ענפים. אז זה אומר שמפה הולך לענף ככה. אני משתדלת מאוד שהמכחול הדק הזה יצייר לי גם ענפים דקים. הנה, פה אני שומרת ענן הצהוב שעשיתי, צמרת, ואז גם בין עלים אני יכולה לעשות כמה ענפים. אני ממשיכה, פה ענף, לא רואים, פה אנחנו רואים ענפים יותר דקים, ככה, זה ענף, אפשר לעשות פה קצת גזע, עוד כמה ענפים, כמה ענפים בחללים האלה פתוחים שלא צבעתי חזק, אמרתי לכם שלא צובעים חזק, כי עלים חלק כבר נשרו, כי יש לנו סתיו, כי אנחנו מציירים בסתיו, זה בעצם הגזע עם ענפים שציירתי עכשיו. עכשיו, מה שכן אפשר, אפשר גם, אם אני כבר עשיתי פה נקודות אדומות האלה, אז אני יכולה להוסיף פה כמה נגיעות של הצבע שחור, ואז מה שחשוב בסוף, פה ליד העץ, לעשות סוג של צל כזה, וגם דשא, אז אני אקח עוד פעם מכחול עבה, כדי שזה לא יהיה יותר מדי זמן, ניקח צבע חזק, ואז אני אעשה פה יותר מדי חזק, הנה, ואז אני אעשה פה, ואני כבר נוגעת בדף בעמידה, ככה, כדי שצומח כלפי למעלה. עכשיו תראו, אני ממליצה מי שמתחיל בצבעי מים לעבוד בשכיבה, ושלא לא לפחד מזה שזה יכול לנזול למטה. ככה זה, אתם יותר שולטים במה שיוצא לכם ויותר. עכשיו תראו, מכל כמעט התייבש, אז אני פשוט מורחת למעלה את הצבע הכהה הזה החזק. אפשר קצת להוסיף פה, קצת להוסיף פה. שכחתי שמש, שניונת. אני צריכה לנקות מכחול טוב, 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 כי אני רוצה לעשות שמש בצבע צהוב. אני סופגת מכחול, נוגעת בצהוב, עושה צבע צהוב פה, שזה שמש, ובסתיו שמש, זה לא כזה שמש חזקה מדי, אז אני פשוט עושה ככה, ואז אני יכולה להוסיף פה קצת, כאילו יש לי כבר קרניים של השמש, קצת אני אעשה קרניים. אני סופגת מכחול, כדי שיהיה לי פה מעבר עדין כזה, שלא יהיה לי פה גבולות. עוד אני רוצה קצת
להדגיש צבע, אני מוסיפה קצת כתום שהשמש יהיה יותר בולטת. ודבר אחרון, ואתם יודעים שזה מחלה שלי, אני מאוד אוהבת ציפורים. בסתיו בכלל יש כל הזמן ציפורים. ככה, קצת, קשת, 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 קשת. כמובן חשוב שזה יכול להיות דק, כי אם זה עבה מדי, זה יכול לא... כי אנחנו יכולים לא להצליח. אנחנו עלולים כאילו לא לעשות משהו יפה. זה בעצם את כל העבודה שלנו. ואם אתם תעשו מסביב איזושהי מסגרת, אני עכשיו אעשה בשחור בצבע, ככה, עושה מסגרת. במקום לעשות מסגרת מנייר, אני יכולה לעשות מסגרת ככה, שזה למסגר את ה... ועוזר לנו לראות את הציור שלנו, ככה, גם למעלה, למעלה, ככה, גם בצד השני. אפשר לעשות סרגל ולעשות ישר, או לגזור או לשים. עכשיו, תראו מה יצא לנו. מה שכן, מעניין מאוד, אם אנחנו נסתכל מרחוק, זה הרבה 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 יותר מרשים. בגלל זה אומנים מדי פעם משהו מציירים ומסתכלים מרחוק. אז ככה אתם יכולים להתנסות לעשות עץ, עץ סתיו, בצבעים לא סתם ירוקים, בצבעים של הסתיו עלי שלכת, ואני רוצה שתצליחו. אם נראה לכם זה בסדר ואתם נהנתם בזמן היצירה הזאת, תשימו לי לייק, אני מאוד אשמח, ואני גם אשמח לקבל תגובות שלכם וגם יצירות שלכם. להתראות!